unbelievable. It's acceleration. Worth it? Wow! Wow!
That's good. Wow. Very good. Good. יותר טוב מהכדור בלעד. אבל לא שומעים. בווידאו. לא שומעים אותך אבל. הרבה יותר. What a view! Wow, wow! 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 Whoo! Oh, that was mega! Wow! שירה, עוד כמה יש? נו, זה יורד? זהו. מה את צוחקת? שירה, כל אחד יש את הפחדים, אני יש לי פחד גבהים, סבבה? לא, כי אמרת, מתי זה נגמר? That's